בליל שבועות אנחנו עולים כל הלילה, וחצי שעה לפני התפילה, וחצי שעה לפני עמוד השחר, עלות השחר, המנהג הוא ללכת למקווה. מה כל העניין של מקווה? אז בפשטות, מקווה, כשאדם נכנס למקווה הוא כמו שהוא נברא מחדש. אנחנו יודעים שתינוק במעי אמו מסובב במים. אז כך, כל יום אנחנו מתחילים את היום, אנחנו נכנסים למים, 40 שעה, ואנחנו מכסים את עצמנו, ונכנסים כאילו לאותו מצב של תינוק לפני הלידה. ולא משנה מה שהיה אתמול, עכשיו אנחנו מתארים את עצמנו, רוצים להתחיל מחדש. אדם צריך לדעת, יש לו מה שנקרא ריבוט. כל יום אפשר להתחיל מחדש ולהתחזק בעבודת השם, ובמיוחד בליל שבועות שהכל מתחיל מחדש. אנחנו עכשיו נידונים כמה רוחניות אין לנו השנה. זה העניין של מקווה בשבועות בבוקר.